straight to it, a broad won't watch it. When I come through, it's the God Almighty looking all brand new. A shorty wanna jump in my Aston Van Jewish, looking at me all like she really wanna do it. Try to put it on me till my black and bluish. You wanna play with a player girl and play on? Trip out the Chanel and leave the lingerie on. Watch me and I'ma watch you at the same time, looking like you won't break my back. You're the very reason why I keep a pack of the Magnum, and with the wagon hit you in the back of the Magnum. For the record, don't think it was something you did. Shorty all on me 'cause it's hard to resist the kid. I got an idea that's dope for y'all as y'all could get. ליאור שיקר, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-18. לא מאמינים שאתה כבר כל כך גדול. מאחלים לך שתמיד תהיה מאושר, שתצליח בכל תחום ושתהיה בריא. שתמיד תחייך ותהיה ילד טוב. שתבוא כבר עם אמא ואבא לבקר אותנו בבודפסט. שולחים לך מלא נשיקות. יום הולדת שמח, מאחלים יונתן והילה. ביי. היי ליאור, אנחנו רוצים לאחל לך הרבה מזל טוב ליום ההולדת 18. בבריאות, אושר, הצלחה. שתצליח תמיד ותהיה מאושר, אוהבים אותך מאוד. היי ליאורוש, רציתי לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת. אני לא מאמינה שאתה כבר בן 18. אתה בטח לא זוכר, אבל פעם ראשונה שנפגשנו הייתה ביום הולדת 10 שלך על הגג אצלך בבית. ואני לא מאמינה שכל כך גדלת. אני מתגעגעת מאוד ואני חושבת עליך הרבה. שולחת נשיקות ותהנה ביום הולדת. ביי. כאן טל מוסרי שולח לכם את כל החיבוקים והאהבה שבעולם.